ובזמן שהישראלים מתלבטים אם להזכיר את הכיבוש בהפגנות או לא, התושבים הפלסטינים בגדה המערבית וברצועת עזה ממשיכים להרגיש אותו על בשרם. הכתבה המרכזית שלנו השבוע עוסקת בסטודנטיות עזתיות, שמדינת ישראל אוסרת עליהן לצאת מעזה ללימודים באוניברסיטה בגדה המערבית. לימודים באקדמיה הם דבר שכל אחד יכול לשייך לרכישת השכלה, להתפתחות מקצועית וכלכלית ולמעורבות בחברה. אך כאשר אתה או את גרים בעזה, לימודים אקדמיים יכולים להוות איום ביטחוני. بس انا هلا اهم شيء عندي اعرف شو السبب ليش انا مرفوضه ادخل لا اتعالج ولا اتعلم. המצור של ישראל על עזה החל עם ההתנתקות והתרחב עם עליית שלטון החמאס בשנת 2007. הרעיון של ישראל שעמד מאחורי המצור היה להפיל את שלטון החמאס על ידי דיכוי האוכלוסייה, כמיליון וחצי איש, והנשתה. אך אירועי המרמרה הביאו ללחץ בינלאומי, וישראל הקלה על המצור. אז המדיניות כלפי רצועת עזה השתברה הרבה בשנתיים האחרונות, אבל עדיין נותרו שלוש הגבלות שהן לא בעלות אופי ביטחוני, ולכן אנחנו אומרים שצריך להסיר אותן. א', יש איסור על כניסת חומרי בנייה לרצועת עזה, פרט לארגונים הבינלאומיים. ב', יש איסור על שיווק מוצרים מעזה בישראל ובגדה, לא מסיבות ביטחוניות ובאופן שמונע התאוששות כלכלית. וג', אולי הדבר הכי כואב, זה איסור על מעבר אנשים בין עזה לגדה. הסטודנטים העזתים שמאז שנת 2000 נאסר עליהם ללמוד בגדה, נאלצים להסתפק בהיצע המצומצם של האוניברסיטאות בעזה. הצבא טוען שסטודנטים משתייכים לפרופיל סיכון, ושגם אם סטודנט נוסע מעזה לגדה ברצון תמים ללמוד, אולי אחרי שיגיע לגדה יתעורר בו רצון אחר לעשות משהו רע. ובגלל האפשרות התיאורטית הזאת, הצבא רוצה למנוע מכל סטודנט להגיע ללימודים שלו. חמש סטודנטיות מעזה, אשר מבקשות להשלים את לימודי המגדר והחינוך, מקצועות שלא ניתנים ללמידה בעזה, לא קיבלו את רוע הגזירה. ויצאו למאבק ציבורי נגד האיסור הגורף, שהתגלגל עד לפתחו של בגץ. במחירה ביטחונית, זה באמת הקידום של נשים והעצמת נשים, והלימוד של זה, זה יכול להיות קטסטרופה. פתאום נשים יהפכו להיות חלק פעיל בתוך החברה האזרחית, יהפכו להיות שותפות מלאות, ואז תאר לעצמך, נאלץ לתת לנשים לנהל את העסק. לקראת סוף מאי, בגץ הורה למדינה לשקול בשנית את החלטתה בענייני לימודי הסטודנטיות. החלטה תקדימית שמהווה פתח של תקווה לאותן נשים. מדינת ישראל עושה כל מה שהיא יכולה כדי להבדיל, ממש לסגור באופן הרמטי, ולא לאפשר מעבר בין עזה לגדה. והנה הצלחנו. איזשהו סדק. אני לא יודעת מה תהיה התוצאה הסופית של הדבר הזה, אבל הנה הפתח שכל כך חיכינו לו. בתגובה לחמש שאלות שהפנינו למתאם פעולות הממשלה בשטחים עוד לפני החלטת בגץ, קיבלנו את התשובה הבאה. כניסת תושבי רצועת עזה לישראל והיוש מתאפשרת במקרים הומניטריים דחופים בדגש על מקרים רפואיים. מעבר לצורך לימודים באיוש כלל אינו נכלל בקטגוריה זו. כל מה שנותר עתה הוא להמתין לתשובת המדינה. האם היא עדיין חושבת שיציאת סטודנטיות מעזה ללימודי מגדר ברמלה מהווים איום ביטחוני עלינו? ככל הנראה, המאבק לחופש תנועה אקדמי ברצועת עזה רחוק מלהגיע לקו הסיום. סיפורים כמו מאבקן של הסטודנטיות למגדר ממחישים כיצד למרות ההתנתקות מעזה, חיי הפלסטינים ברצועה קשורים באופן הדוק להחלטות ממשלת ישראל. אך רוב הישראלים, המסתמכים על אמצעי התקשורת המרכזיים, יודעים מעט מאוד על מקרים כאלו, ובטוחים שהכיבוש בעזה כבר הסתיים. כך לדוגמה ב-23 במאי, כאשר בגץ פרסם את פסיקתו, לפיה על המדינה לשקול בשנית את סירובה לאפשר לסטודנטיות מעזה ללמוד בגדה, אף עיתונאי מאמצעי התקשורת הישראליים לא נכח במקום. במהדורות החדשות באותו הערב לא הופיעה ידיעה בנושא, וגופי תקשורת מרכזיים כמו ויינט וישראל היום אף הם התעלמו מהידיעה.